Toibeleje die erst. איך זוג הסיבה? Toibeleje die erst. אנחנו שומעות. תסתדרו טוב טוב טוב, תסתתרו, שלא יזהו אתכם. הסירי דאגה, מצאנו הגרויסה באלטניש. נו, איך מתקדם? מצאתם כבר איזה צילוס דהיינה? כרגע השטח נקי, צקיות תמימות ללא כל מיני בשרי וסממן. תמשיכו לחפש, סך הצלוחן מציאדו דשמיא, בסדר? טוב, רוחלה, אנחנו נמשיך עכשיו להסתובב, אין מקום לטעויות היום. תקשיבי, עשן הציונות של המנגלים לא ייכנס לרחוב הסייני. ציוני לא ייכנס לרחוב הסייני. לא ייכנס לרחוב הסייני. לא ייכנס לרחוב הסייני, גיא. לילה, תראי, זה לא נקניקיות שם בשקית? תראי. היו בספר. בואי. מה זה? קניות. זה נקניקיות, ועוד ביום שכזה. יש לזה בכלל הכשר? לא, מה פתאום? זה פשוט בשביל הבן שלי. הבן שלי נורא אוהב נקניקיות. בכלל לא קשור ליום הזה, באמת, פו שיקצה. אוהב נקניקיות, את אומרת. שוין. זיסי, אנחנו שמות עלייך עין. שלא יוודא חלילה שאת משתפת פעולה עם ה... השם ישמרייני. מה פתאום? טוב, אז אני צריכה ללכת. זיסי! מציג בלח, הק שמק דרק. יוי, מציג בלח, הק שמק. את מריחה מה שאני מריחה? מה אגב? סלם ברחוב! כל הכוחות והצוותים, כולם עכשיו להגיע. אלק עם מנדינני. תגיעו מהר, תביאו כל מה שיש, תביאו חבילת ביצים מדל הארץ, תביאו טיטולים, כל מה שיש, תגיעו עכשיו. אלס לסירות ששמיטן או דיציוני. עשן הציונית לא בסימפודיים. קימה רגע. לא בסימפודיים. קימה רגע. כל הכוחות חדל. מדובר פה בהתראת שווא. סך הכל הבית של בומבך נשרף. אפשר לחזור לשגרה, זי גיזון. זי גיזון, תעשה חצלוחה. נייס. נשמע שריד זין. גט אבק מיני מצלמה, גט אבק. לא, סינאייס. נייס! כולם לעקוב אחרינו, גם באימייל, גם בוואטסאפ. יש ממש דברים ממש... תוכן של הגשמק. גשמק מתגשמק. שקוייח, גייט אבק, להצ'יש מסריט. בשלטה מקוי פרימן,